רק רציתי להגיד משהו על דעות לא פופולריות. מיין קאמפף זו דעה לא פופולרית. ג'פרי דאמר שאכל ילדים להנאתו, זו דעה לא פופולרית. גואל רצון, זו דעה לא פופולרית. מירי מסיקה, שאני מאוד אוהב, שיושבת ואומרת שאנחנו לא צריכים לחגוג הלווין, מאוד מסכים איתה דרך אגב, זו לא דעה לא פופולרית, זו סתם דעה. נמאס לי מזה שכל אחד שמפחד שלא יעשו לו לייק, מכריז על דעתו כדעה לא פופולרית, כי לא בא לו להסתבך עם מישהו באינטרנט. חבר'ה, תקשיבו, דעות אינן פופולריות. זאת אומרת, הן יכולות להיות, אבל הן צריכות להיות מנומקות, בעיקר. אלא אם כן, אתם מטיפים לאכול ילדים, או לרצוח גזע שלם. זו דעה הרבה יותר פופולרית בזמן האחרון מאשר אי פעם, האמת, אבל עדיין, טכנית, או להתחתן עם מלא נשים ולהתעלל בהן, דעתכם כנראה די פופולרית. אז תפסיקו לבדוק את הדעות שלכם לפי פופולרית או לא פופולרית. תחילו לנמק אותן היטב, ונראה לי שהאינטרנט יהיה מקום הרבה יותר טוב ככה.